אנחנו נמצאים ערב הפסח, כמובן שבכל שנה יש הרבה הכנות ואנשים קשה להם לחזור כל פעם על כל ההגדה, לכן החלטתי לרכז את כל כוונות ההגדה לשיעור אחד, שיעור מעשי, פרקטיקה, איך לכוון בהגדה. מי שרגיל בסידור הרשע שיראה שאם הוא יחזור על השיעור הזה בצורה פשוטה הוא יוכל לכוון וזה לא יהיה לו קשה, כך גם אני עשיתי לעצמי, ולעולם ילמוד אדם עצמו דרך קצרה כדי שהוא יוכל לחזור על הלימוד. אין קץ לפלפולים ולעיונים, שזה דברים כמובן חשובים, העמקה בלימוד היא מאוד חשובה, אבל השינוי להלכה ולמעשה הוא חשוב פי כמה, ונתחיל בעזרת השם, וגם קצת ניגע בענייני הסידור, תפילת ערבית המאוד מאוד חשובה. ליל הסדר נקרא ליל הסדר מפני שבו נשתנו סדרי המוחין. מה הכוון נשתנו סדרי המוחין? באמת יש בזה, ככה נהוג לומר בעולם, אבל באמת המתבונה נראה שכל השינוי הוא רק דבר אחד. השינוי בין ליל הסדר לבין שאר הימים טובים, שבה גדלות ראשון דיעשות קודם הקטנות. עכשיו, וזה בא בכוח קדושת היום. למעשה, מי שמעיין באמת, יראה שגם זה לא נשתנה מכל שאר ימים טובים, כמו שכותב הרשש בהקדמת הרגלים בדף למד ג' בנהר שלום, שבכל יום הרי, בכל יום טוב, מיד בתחילת היום, בכוח קדושת היום, נמשכים הגדלות ראשון די אסות. אז מה נשתנה כאן מכל ההגדה? למעשה עיקר השינוי זה שנכנסו כל המוחין, כל המוחין נכנסו בלילה, בלילה אחד, ועל זה נאמר ולילה יאיר כחשיכה כאורה. בדבר הזה גם צריך לדעת שהיום הלילה הזה הוא ליל שימורים, הוא לילה חשוב מאוד מאוד מאוד, כמו שהרמב״ם כותב וגם רבנו ארי כותב, גם מרן כותבים שבלילה הזה העיקר העניין בלילה הזה לספר בשבח יציאת מצרים ולהיות נאור כל אותו הלילה. כך מעיד מערכו, הרבה אנשים טועים. הושענא רבה לא כתוב שרבנו ארי יאיר כל הלילה. שבועות, כל המקומות האלה, כתוב על שתי לילות שרבנו ארי הקפיד להיות נאור בהם כל הלילה. אחד, זה לספר בשבח יציאת מצרים, ושתיים, זה בליל יום הכיפורים. זה לילות שרבנו ארי החמיר בהם מאוד להיות נאור כל הלילה, כי זה לילות חשובים שנמשכים בהם מוחין. צריך להחזיק את המוחין, איך מחזיקים את המוחין? רק על ידי תורה. אז כמובן אני כדרכי בקודש משתדל כל הזמן לעשות את התורה הכי פשוטה שיש והכי כלילה שיש, שתיקלט בשכל של האדם. ירצה להעמיק, יעמיק, זה חשוב מאוד להעמיק, אבל העיקר זה באמת שגם בקבלה, לא רק בהלכה, נחזיק את הדברים ביד שלנו והם יהיו משוננים בפינו, מחודדים בפינו. אז אני כבר מזמן, לפני כמה וכמה שנים לעצמי, מניתי שבעה כללים של ההגדה וכתבתי אותם על כריכה של ההגדה, והנה אני משתף אתכם, כתובים פה על הלוח, אני אקריא לכם אותם. שבעה כללים למשננים בהגדה. כלל ראשון, זה כמו שיר כזה, מה נשתנה? גדלות ראשון דתבונה. זה באמת השינוי שבא גדלות ראשון דתבונה בכוח קדושת היום. שתיים, משננים כרפס כפול, קטנו דתבונה. יש לנו כרפס כפול, דהיינו לא כרפס כפול, יש לנו כרפס אחד, אבל הערה כפולה שבאה בכרפס, יש בזה כמה שיטות, לא נדון עכשיו בשיטות, אני רוצה להסביר הלכה למעשה. שלוש, כלל שלוש, מצה מביא הבא, יין משמח בימה הילאה, בכל קדושת יומה. ארבע, מרור ממתיק דיני לאה. מרור, התפקיד שלו להמתיק דין אליה, אנחנו נראה את זה. חמש, רוחץ רחצה, מים אחרונים, בהקאה, ג' כלים, פעולתה. זאת אומרת, בשלושה כלים, כלי פנימי, אמצעי וחיצון, אנחנו עושים את הרוחץ, זה כלי פנימי, רחצה זה כלי אמצעי, זה הרחיצה לקראת השולחן עורך, ומים אחרונים זה כלי חיצון. כמובן, הכל בהקאות. איך ההקאות, אנחנו נראה את זה שיוד, מכה בהי יוד זה גימטריה 20, ומכה בהי יוד, אז אתה רואה הי יוד 20 פעמים. פעם ראשונה זה של עם, פעם שנייה זה של סג, זה אותו דבר, זה הי ויוד.
פעם שלישית במים האחרונים, זה רבנו הרשש לא כתב, אבל כנראה שצריך לראות בכוונה ה' א' 20 פעמים, וה' גם כן 20 פעמים, כמו שראים בכוונת השלבת ועוד. כלל מספר 6, כל סדר הוא מיטתה לאלה, פרט לאבא שקדם לסבא. אנחנו נראה את זה בפנים. 7, גדלות וקטנות ראשון, ישראל סבא ותבונה, שני באבא ואמא, והם היסוד כל האגדה. זה 7 כללים, אני חוזר עליהם עוד פעם בצורה מהירה, 7 כללים למשנים באגדה. מה נשתנה? גדלות ראשון לתבונה. משנים עם כרפס כפול, קטנות לתבונה. מצה מביא אבא, יין משמח באמא, בכל קדושת יומה. מרור ממתיק דיני לאה, רוחץ רחצה המים אחרונים בהקעת ג' כלים פעולתה, כל סדר ומיטתה לאלה, פרט לאבא שקדם לסבא, גדלות וקטנות ראשון, ישראל סבא ותבונה, שני באבא ואמא, והם היסוד כל האגדה. למעשה, זה יסוד כל האגדה, מי שיודע את זה, רק צריך לראות עכשיו איך אנחנו עושים, אני עוד יפשט את זה עוד יותר פשוט מזה. למעשה, כל ההמשכות שלנו אנחנו צריכים לדעת, שהם המשכות, עיקר המעשים שיש לנו, יש לנו כמה מעשים, אבל עיקר ההמשכות שבאגדה למעשה בטוטל, בסוף, זה שאבא, זה במצה וביין, בארבע כוסות והמעשה של המצה. הם עיקר ההמשכות שיש לנו. יש לנו עוד המשכות נוספות, כן? שראינו אותם, שהם כמו בשולחן עורך, או כל מיני כוונות נלוות, שעושים אותם ביום יום, זה לא הזמן לבאר אותם. כוונות האכילה, קשורים בכל יום, לא קשור, ולכן אנחנו עושים אותם. ולא המקום כאן להגיד אותם. יש עוד כלל אחד, יש עוד למעשה 3 כללים שאני אגיד אותם. כשאנחנו אומרים למשל על זה שיין המשמח זה בימה אלה, וזה ממשיך מוכין דימה, צריך לזכור דבר אחד, שכל דבר כזה, כל המשכה כזאת, היא נמשכת בברכה עצמה. זאת אומרת, בכוח ברכה. גם אם יש לי למשל יין שהוא נגיד בלי ברכה, אז על כל פנים אנחנו עושים את זה ב4 מקומות, לכן זה יימשך לי גם כן בחינה של 4 מוכין שהם חוב חוג. למשל, אם ניקח את היין, אז היין הוא מגיע ב4 מקומות, יש לנו 4 כוסות, בקדש, מגיד, בהלל ובברך בסוף, כן? אז למעשה בקדש בא לי קו החכן, במגיד בא לי קו הבגה, ובהלל וברך בא לי קו הדתי, חסדים דדעת וגבורות דדעת, זה כל הסיפור. עכשיו תמיד, תמיד, תמיד יש לי עוד כלל נוסף, יש לי עוד כלל נוסף, לפני שניגע בהגדה, שזה פשוט למעשה, כמו שתראו על הלוח, ציירתי את זה, זה פשוט מפה מאוד פשוטה של למעשה 4 ריבועים שהם 8, שכל אחד יש לו גדלות וקטנות, כן? ופשוט אנחנו ממלאים את זה. אבל לפני זה, אנחנו ניתן עוד כמה כללים. כלל מספר 1, צריך לדעת, תמיד, לפני הברכה, או לפני מלך העולם, תבוא לי הקטנות. אחרי מלך העולם, יבוא לי הגדלות. זה כלל שצריך לזכור אותו. וזה יהיה בין באמא, בין בתבונה, בין באבא, בין בישס, זה הכל. מאוד פשוט. למה? כי ככה אנחנו נוהגים בדרך כלל. הקטנות מגיעה קודם הקטנות, או קודם הגדלות. גם ככה הרשש בנה את האגדה, הרי כל האגדה זה רק מוכין לאחור. בערך המוכין לפנים שיבואו בעומר, והפנים הגמור שזה יהיה בשבועות. אז, ודרך אגב, זה שער התפילה מפורש, זה לא תורת חכם, זה שער התפילה מפורש, כתוב את זה בשער התפילה. לא רק בשער התפילה, יש איזה דרושים במבוא שערים ועוד. לא רק כזה, זה פעם היה לנו ויכוח גדול הזה עם הרב מורגנשטיין, הוא אמר שזה לא מדויק, לא מוכרח, על העומר כן הוא הודע לי. על השבועות הוא לא, על זה שעל השבועות שהוא בערכין, זה הוא קצת התווכח, וגם על שנס יציאת, הוא רצה לדייק שנס יציאת מצרים הוא כן נקרא נאי, עיבור, אבל כל שנה חוזר, פסח דורות, היה לו כל מיני פלפולים, אבל זה דברים פשוטים, אנחנו לא צריכים פלפולים. הלכה למעשה, אנחנו יודעים, זה הכללים שיש לנו, אז אמרנו 7 כללים יסודיים,
ועוד כלל אחד שהוא שהקטנות תמיד תבוא לפני הברכה, לפני מלך העולם, והגדלות תבוא אחרי מלך העולם. ויש לנו את הכלל הזה, אותו דבר הוא חוזר למעשה בכל התפילה. הרי כל התפילה, מה אנחנו מכוונים בכוונות של ההגדה? אנחנו מכוונים רק עד באהבה, כן? כמו סידרו לנו במסדרי הסידורים. זאת אומרת שהתפילת ערבית הזאת היא מאוד מאוד גדולה, מאוד חשובה. זאת אומרת, גם שאנחנו מכוונים את הפנים, אבל עיקר השינויים הם עד באהבה. למה? כי זה המוחין דאחור. והמוחין דפנים כשהם באים זה כמו הגדלויות. למעשה זה כמו התפילות שלנו. למה זה ככה? לפני שאני נכנס שוב פעם להגדה פנימה, אני אגדיר את זה למה. למה זה ככה? כי למעשה יש לנו שמות מוחין נוספים אחרים פה. מה שמות מוחין הנוספים פה? למה הסידור נראה לנו שונה? למה השמות בהגדה נראים לנו שונים? פשוט מאוד, כי זה שמות שקשורים לגלות מצרים, לקטנות. יפה. אז עכשיו איך השמות? אז עשיתי בזה שלוש כללים. גם כן, כללים מאוד מאוד פשוטים לפשט את הדברים, להוריד אותם עד למטה, ממש שכל אחד יוכל להבין. כלל ראשון, שנדע. מה זה מוחין דגדלות? אסמב. אב, סג, מה, בן. עכשיו, יש לנו מוחין ויש לנו לבושים. על הרוב, הלבושים והמוחים הם או שהם אותו דבר, או שלא רואים את הלבושים, זה מחלוקת, שמן זסון, וזה לא משנה, כאן יש פלפולים עכשיו. אבל למעשה, בפשטות, פה אנחנו רואים את הלבושים, כיוון שעיקר האחיזה הייתה בלבושים, יש לנו גם כוונה בלבושים. לכן, המוחים הם אב, סג, מה, בן, ולבושי המוחים הם קסה, קסה, קמה, קנה, שזה מילואי עקה. זאת אומרת, קסה הראשון כנגד אב, קסה השני כנגד סג. קמג כנגד שמה, הוא גם מילוי אלפין, זה עקה מילוי אלפין, וקנה זה כנגד עקה, זה עקה במילוי יעין, שהוא כנגד שם בן, חוב חוג, עדי חוב חוג. יפה, זה בגדלות. עכשיו, הגדלויות זה לא משנה. אמרנו, יש לנו ישראל סבא ותבונה, שהם נקראים ראשון, יש לנו קטנות ראשון, דתבונה, קטרונות ראשון, די אשס, גדלות ראשון דתבונה, גדלות ראשון די אשס. עכשיו למה זה נקרא ראשון? כי כל יסות הם נקראים ראשונים. עכשיו אם אמרתי קטנות ראשון די אשס, זה כאילו התארתי פה במילים, כי אני לא צריך להגיד את זה. מספיק לי להגיד קטנות ראשון, אני מבין שזה קטנות די אשס. מספיק לי להגיד קטנות די אשס, שאני מבין שזה למעשה קטנות ראשון. זהו, אותו דבר שני. שני זה הכוונה מוחין דקומה שנייה, מוחין גדולים יותר, זה אבא ואמא. אז יש לי קטנות דאבא, זה נקרא קטנות שני, או גדלות דאבא, זה נקרא גדלות שני, וכן אז זה הדרך, וכן באמא. לכן, אבל במסדרי האגדה סידרו לנו את שניהם. זאת אומרת, הם כפלו את הכתובת. הם אמרו, נגיד, קטנות שני דאבא. למה אני צריך להגיד קטנות שני דאבא? קטנות דאבא זה מספיק לי? לא משנה, ככה כפל הרשש את הכוונה, ולכן זה הכוונה. אז נזכור דבר אחד, בגדלות של אבא ואמא, בגדלות של אשס ותבונה, המוחין הם אב סגמה בן, והלבושים שלהם הם קסה קסה קמג קנה בשניהם. איפה מתחיל הסיפור? בקטנויות. הקטנות ראשון של ישראל סבא ותבונה, השמות הם פשוט אלוקים מלא. אלוקים מלא. א' למד, כיוד מם, אנחנו נראה אלוקים מלא. עכשיו, האלוקים הזה מלא, הוא לפי הקווים. אם זה קו ימין, אז ההי תהיה ממולד, כן, א', אני כותב אותו א' למד פה, למד, למד מם ד', ה', אני כותב אותה, אם זה בקו ימין, אני כותב אותה ה' יוד, אם זה בקו שמאל, אני כותב אותה, יש לי שלושה סוגים למלות אותה, או ה' יוד, או ה' ה', או ה' א', אז אם זה בקו ימין, אני כותב אותה ה' יוד, אם זה בקו שמאל, אני כותב אותה ה' ה', אם זה בקו אמצע, אני כותב אותה ה' א', וה' הזאת היא בחסדים לדעת, היא תהיה יוד וו' דלת, יוד וו' יוד, ובגבורות לדעת, היא תהיה יוד וו' דלת. זהו, זה כל הסיפור של הקטנות של ישראל סבא ותבונה. אז הנה, סגרנו פה שלושת רבעי מהלך. הקטנויות של יסות הם מילוי אלוקים. בין בלבושים, בין במוחין. הגדלויות, מה הם הגדלויות?
יהיה לנו אסמה וקסה קסה כמה קנה. פשוט עד כאן, נכון, מובן, הכי פשוט שיש. יפה. איפה מתחיל הבעיה? אמא ואבא. אז בואו נפתור לכם את הבעיה. באבא, אבא, קטנות אבא, פתר לנו את זה רבנו אריה. איך הוא פתר לנו את זה? הוא פשוט לא גילה את שמות המוחין ושמות הלבושין של הקטנות אבא. נגמר הסיפור, אז לא צריך לזכור. אז מה נשאר לנו? רק אמא. אמא יש לה כמה שמות. אמא יש לה אקדת ואמגל. מה זה אמגל? זה חילופי שמות אלוקים. וזה, השמות האלה גם כן, הם מעורבים עם שמה. זה חיבור של שמה. ואותיות ומספר של אקדת ואמגל. כן, מה זה חיבור של שמה? דהיינו לוקחים שמה. כן, אם נסתכל נראה את זה בהגדה. אנחנו רואים שחיברו שם אלוקים עם שם מה. עכשיו, שחיברו את השם אלוקים עם שם מה, אני כבר אמצא לכם את זה בתיבת שמה, עיקר הכוונות זה באח. הכוונות, זאת אומרת, השינוי בכוונות, זה הכוונה, לא שחס שלום ממשיכים רק אח. אז יש לנו אקדת ואמגל. אקדת יש לנו זה, אקדת עם הכל את זה גימטריה ע"ה, ויש לנו גם כן ע"ה אותיות, כן? וזה יהיה בין בלבושין, בין במוחין. עכשיו, הלבושין של האקדתם, זה יהיה שמה מלובש בשם אלוקים מלא. לפי הקו יהיה החילוק של השם אלוקים. בסדר? אז נזכור ככה. בקו ימין יש לנו שם אקדתם. בקו שמאל יש לנו אמגל. בקו האמצעי יש לנו אקדתם. ואמגל זה חיבורים של הוויה ואלוקים, שזה שמה ואלוקים מלא. בסדר? אז נזכור ככה. אקדת בקו ימין, לבוש ומוחין, כאילו מוח ולבוש, אקדתם. בצד שמאל, אמגל, כן? לבוש ומוחין. בקו האמצע, זה, יש לנו אקדת ואקדת, קו האמצעי, שם אותיות ומספר. בסדר, אז עד כאן סגרנו את המהלך, אמרנו הקטנויות הם רק אלוקים, והגדלויות שניהם זה קסה קסה קמא קנה עם שמות אסמב, הבא לא גילה לנו הבא את המערכו, לא קיבל את המוחים שלו, את הלבושים והמוחים שלו מרבנו ארי, לא קיבל את השמות, ובאמא זה אקדת אמגל ואקדתם, שהם חיבור של שם הוויה ואלוקים. זהו, עד כאן ייסדנו את כל היסודות. עכשיו אנחנו נראה את האגדה עצמה, איך אנחנו ממשיכים את המוחין, כמו שאמרנו למשל בקוסטרות, שיש לנו קדש מגיד, הלל וברך. תמיד אמרנו שהקטנות באה קודם, ואחרי זה באה הגדלות. וגם בסדר הזה אנחנו תמיד נראה למשל, קדש זה יהיה חכן דכולם, זה כוס ראשונה, מגיד זה יהיה כוס שנייה אשר גאלנו כביכול, אשר גאלנו בברכה של אשר גאלנו זה יהיה קו השמאל, וקו האמצע זה יהיה הלל וברך זה יהיה קו האמצע. בסדר, אז יש לנו ארבע כנגד חוג חוג. יפה. עכשיו יש לנו פה, עכשיו נתחיל את המהלך לראות איך הוא בסידור תכלס. הנה אתם רואים שמונה ריבועים, נתחיל למלות אותם. איך אנחנו ממלאים אותם? ככה, יש לנו קדש, סדר האגדה, קדש ורחץ, קרפס יחץ. יפה, אז קדש, מה אני עושה בקדש? בקדש, בכוח קדושת היום, בא לי חכן, כיוון שזה התחלה, זה כמו כוס ראשון, אז זה תמיד יהיה חכן, ותמיד עובדים בחכן בגדתי, אז בא לי בקדש, בא לי חכן דגדרות ראשון דיישס, זה קדש, כן? וחכן דגדלות ראשון דתבונה, גם זה קדש. נכתוב ככה תמיד את האותיות, כדי שיהיה לנו קל. זה קדש בכוח קדושת היום. יפה. זה השינוי של הסדר של האגדה. אמרנו כל סדר הוא מתעתה לאלה, פרט לאבא שקדם לסבא. זה אמרנו פה בכלל פה. כל סדר הוא מתעתה לאלה, פרט לאבא שקדם לסבא, זה לא בקדש. זה רק במצות. עכשיו יש פה איזה, כל הדברים שאתם רואים פה, כל הכללים האלה, יש בהם כמו עקיצות לשון כאלה. שאבא
הוא קודם לסבא. אדם יש לו כבוד אביו או כבוד סביו, כבוד האבא קודם, כנ"ל גם להתאמה למתים, הוא אחד משבעה קרובים, יש קדימה בשבעה קרובים. יפה, אז זה גם ככה, יש פה איזה שינון לשון. אז כל סדר הוא מיטת הללה פרט לאבא שקדם לסבא, זה חוץ מקדש. בקדש, סבא קדם לאבא, כן. אז בסדר, אז זה קדש בכוח קדושת היום, בא גדלות ראשון, די יעשות. מה, איזה גדלות ראשון? לא הכל, רק החכן שלהם. אז עכשיו, מה קורה? אני לוקח את הקידוש, חוזר מהביתה, אני עושה את הקידוש בכוח קדושת היום, בא לי זה, זה כמו רפח שזה מוכין דאחור שבאים, כמו קודם מלך העולם. דרך אגב, לפי התורת חכם יש את זה כל הזמן, גם רבי אהרון פאר הסידר את זה, יש כל הזמן רפח שהם קודם הברכה. גם יש תשובה של רבי שאול בשערי רחמים, הוא כותב לרב הגאון, הרב רבי אליהו שרימה, אני חושב קראו לו אליהו, אני לא זוכר אם זה השם שלו אליהו או משהו, זה הרב רחמים שרים. אז הוא כותב לו תשובה שכשאדם בא לאכול משהו, עצם הרצון, יש שאלה גדולה. הרי בתיבת ברוך אנחנו ממשיכים מכתר עליון. מה זה כתר עליון? איך הגיע לכתר עליון הבירורים שאתה ממשיך משם? אז זה תשובה פשוטה, כתר עליון, דהיינו, זה המוחין דאחור, שנמשכים מחיות העולמות. אבל עלו שם רפח, אז איזה רפח? אז באמת, הרפח האלה, יש כאלה כותבים, רבי אליהו משען, כותב שהרפח האלה זה רפח שהם רק מחיצוניות העולמות. ובאמת, כתר עליון אומר זה הנאי דעקודים. ויש שיטה שאומרת, שבקיצור יש בזה כמה שיטות, רבי שאול אומר, כשאדם מתאווה למשהו, רוצה עכשיו לשתות, מיד עלו הרפח עד אותו בחינה של כתר עליון. עכשיו, כתר עליון כאילו זה הנקודה הראשונה באצילות. כאילו מעל לעתיק כזה, או עתיק, לא משנה. כי הוא ממשיך לנאי דעתיק, לחגת ונאי דעתיק. בתיבת ברוך. בסדר, אבל יש תורת חכם אומר לו, כשאדם מתאווה למשהו רוצה לשתות עכשיו, אז כבר בעצם הרצון הזה כצליק בירותי עלה, עשה זיווג באף סק דאק, ונמשך המוחין עד תחילת האצילות. והם עומדים שם. אומר, אז למה לא כתוב פה זיווג אף סק דאק? זהו גם כותב ברמיזה, גם רבי אהרון פאר מסביר את זה בדעתו, גם אנחנו כתבנו בזה בארוכה, שבאמת זה עולה לאב סק דאק, רק האב סק דאק הזה, בערך האב סק דאק של הפנים, הוא נקרא כתר עליון. זה כמו מוכין דאחור, לא משנה, אני אכנס לזה עכשיו. יפה. אז זה המוכין דאחור. אז יש גם מוכין דאחור, שבאים גם קודם מלך העולם, גם קודם תחילת תיבת ברוך. גם הרב מורגנשטיין, בסידור שלו, הוא סידר את זה. הוא לא סידר את זה בדיוק מדויק, לפי התורת חם, לא משנה, אני לא אכנס לזה, לא. העיקר שמוצאים, זה מה שחשוב. הדיוקים זה כל אחד יעשה לפי השגתו. אז קדש, בא לי חכן דיישז וחכן דתבונה, דגדלות ראשון. בסדר? אמרנו ראשון זה יישז ותבונה בכל מקרה. אבל אנחנו כופלים את הכתובת, כמו שאמרנו כמה פעמים, משם הגאון הקדוש, ראש ישיבת שער השמיים, הרב יחיאל פישל אייזנבך, שהיה אומר, למה הרשש כותב, במאמר מוסגר אני אומר את זה, למה הרשש כותב שבתיקון של העומר ובתיקון של השבועות שמקבילים, כן? למה הרשש כותב, קורא שם לחגת, שהוא קורא לחגת, הוא קורא לו חגת ונאי דחגת. שהוא קורא לנאי, הוא הופך את הסדר. הוא אומר, נאי וחגת דנאי. זה אותו דבר, מה זה משנה? זה יש בו חגת ונאי, זה יש בו חגת ונאי. למה אתה משנה את הסדר? הוא אומר, תמיד פתח באותה בחינה שבה הוא עוסק. אם הוא יעסוק בחגת, הוא יקרא לזה חגת ונאי דחגת. אם הוא יעסוק בנאי, הוא יפתח בנאי. הוא יקרא לזה נאי וחגת דנאי. זה גאונות, שם לב לזה, זה ממש זה חזק. זה שמעתי מערב תידר גם כן. זה גאונות שלו, ויש פה רמז, כאילו כמו פתח בכבודה של אכסניה. ככה נתנו בזה סימנים. על כל פנים, אז גם פה אנחנו אומרים גם יש"ס וגם ראשון.
זה לא קשור. ישס ותבונה זה נקרא ראשון, הבא ואימה זה נקרא שני. אבל אף על פי כן, הרשש כתב, אנחנו הולכים אחריו. אז יש לנו חחן דגדלות ראשון דיישס, וחחן דגדלות ראשון דתבונה. כוח קדושת היום לבד. חלס. עכשיו, גמרנו זה, יפה, חזק וברוך. באנו לעשות קידוש, קיבלנו את זה קודם מלך העולם. אגב שזה נעשה מאליו. יופי, ברכה. עכשיו ברכה, הנה עכשיו באה ברכה, באה ברכה, מה אני עושה בברכה? בברכה אני ממשיך מויכין. איזה מויכין? אני ממשיך את החחן, זה כוס ראשון, אני ממשיך את החחן, אמרנו, יין המשמח, מצה מביא אבא. אבא הולך לסופר, מביא מצה, רופא מצה. יין משמח, בימה אלאה, בכל קדושת יומה. הנה זה הכלל מספר 3 שעשינו. אז קדש חחן, די אשס וחחן בתבונה, זה קודם הברכה. עשיתי ברכה, המשכתי פה, זה בברכה, בקדש, זה בברכה, ברכת קדש, ברכת קדש. אני ממשיך את החחן דקטנות ראשון לתבונה, וחחן ברכת קדש, חחן דגדלות, סליחה, חחן דקטנות שני דאימה, וחחן דגדלות שני דאימה בברכת קדש. איזה מוכין יהיה לי פה, ופה, ופה, אותו דבר. אסמב, קסה קסה קמה קנה. זאת אומרת שפה, בקדש, מה יהיה לי? לא כל האסמב. יהיה לי עב וקסה. פה יהיה לי עב וקסה, פה עב וקסה, פה עב וקסה. פה מה יהיה לי? פה יהיה לי אקדת, אקדת, זהו. שם אקדת. הרב טבילה היה אומר לא להגיד אקדת, אקדת. כי זה כמו להגות שם קדוש. טוב, לא משנה לדבקר. יפה, סגרנו מהלך. חזק וברוך. הנה, זה בא בכוח קדושת היום, זה בא ברכת קדש. סיימנו. שיהיה בריא הרב בניהו, השם ישמור אותו עד 120 בעזרת השם, עד 180. הוא עשה את הקונטרוס הזה, קונטרוס של כל ההגדה, בצורה פשוטה וכלילה. אפשר לכוון בזה, ממש בפשטות. גם הרב תידר, השם ישמרו, השם ישלח לו רפואה שלמה, ייתן לו ברכה ורחמים. הוא גם, אני זוכר, שעשה לנו בלימינציה, בדף אחד כל ההגדה. הוא הראשון שהתחיל עם זה. למה? שיהיה קל. אל תעשה קידוש, הילדים צועקים וזה וזה וזה, חצי שעה אתה מכוון, והם בכלל לא איתך. זה כמו אחד שמפקד בצבא. הוא רץ, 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 הוא מגיע, אומר יופי, שברנו סי. הנה, עשינו את 3 קילומטר בארבע דקות. הוא מסתכל, הוא רואה אין אף אחד אחריו, ואף אחד לא רץ איתו. כל הפלוגה שלו היא מאחורה בכלל. הוא לא, העניין זה לקדש את הבית, לשתף אותם, את המשפחה. ועיקר המצווה זה, והגעת לבינך, לשמוח עם המשפחה. אנחנו כמה פעמים, אני זוכר גם, היה איתנו הרב רואי גבאי, שלמדנו, היינו חברות השנים ביחד במנהרות הכותל, לומדים כל לילה בחצות. הוא היה בא אצלי פעם אחת, שנה אחת, עשינו ליל הסדר, שנינו עם כוונות, הכל וזה וזה וזה, ממש בעיר דוד, איזה שנה נפלאה הייתה לנו, והכנו אגדות לילדים וסיפורים, ועיקר העסק שלנו היה גם בכוונות ביחד וגם עם הסיפור של הילדים. זה אחד המחתה, אי אפשר לשכוח את העיקר ולהתעסק בדבר שהוא גם עיקר, הוא חשוב, אבל הוא לא חובה. חובת היום זה הילדים, זה המשפחה. יפה. סגרנו פה את המהלך של קדש. קדש, קדש, ובברכת קדש אתה מוכין לפנים. למה? כל זה נקרא אחור, בערך כל זה שנקרא פנים. קומה ראשונה, זה ראשון, זה יעשות, זה נקרא אחור בערך הפנים. ואני עוסק בכוס ראשונה, כי יש לנו בכוס, בכוסות יש לנו קדש מגיד, הלל ברך, קדש מגיד, הלל ברך, אז אני עוסק בכוס ראשונה, זה ככה, נגמר הסיפור, חלס. יפה. סגרנו מהלך מספר 1. עכשיו, מה יש לי? אני מתקדם. עכשיו יש לי את הקרפס. קדש אורחץ. אורחץ. אורחץ יש לנו 3 כלים. כלי פנימי, אמצעי וחיצון, מאוד פשוט. אורחץ זה כוונה כמו הכוונה של השלבת. יוד, יוד ובדלת זה גימטרי 20, נכון? אתה מכה אותו בהי, כן? יוד, אתה מכה בהי, אז אתה רואה את הכוונה. הכוונה היא פשוט ככה. הי, קי,
K, K, וכן זה הדרך, בסדר? אכן זה הדרך, יש לך זה הכוונה בכלי פנימי. שמה זה כלי פנימי? חץ הראשון. כלי אמצעי, טילה למים, לנטילת ידיים למצה, ללחם, כמו לחם. כלי פנימי, כלי אמצעי, זה כלי אמצעי, אותו דבר. הראשון הקטע בבאב, השני אתה מקיא בסג. השלישי לא ציין אותו במים האחרונים, שזה במה ובבן. בסדר, אז הכוונה הזאת אותו דבר, כלי פנימי, אמצעי וחיצון, כמו שכתבנו פה בכללים, כלל חמש. הורחץ, רחצה, מים אחרונים, בהקעת ג' כלים, פעולתה. הנה, זהו, אמרנו. יופי, חלס. עכשיו, סיימנו, אז עשינו קדש הורחץ, רחצנו. קרפס. מה אנחנו עושים בקרפס? הנה נביא תוש גדול, הקרפס הוא בא לנו הקרפס הוא בא לנו בקטנות התבונה, פה קרפס, קרפס. עכשיו יהיה לנו גם במגיד, אנחנו נחזור על הדברים האלה עוד פעם. למשל במגיד יהיה פה, יהיה פה בגה של המגיד, גם כן יבוא פה. ויהיה פה עוד כל מיני זה, אבל לא משנה, להלכה ולמעשה, עיקר הכוונה זה בקרפס, האם זה הערות, האם זה גדלות וקטנות של הקטנות, לא משנה, זה רבי דוד מג'אר ופלפולים ורבי וידל קוינקה וזה ללמוד בעיון. עכשיו אני בא לעשות שיעור קצר כדי, איך אומרים, דריה דריה, כדי שאדם ירוץ על ההגדה, יהיה לו קל, לא יתעסק עם הפלפולים. יש שאלה האם מותר להתעסק עם פלפולים בשעה שאדם מכוון, האם זה דרך עושה תפילתו, תורה, זה בעיה. טוב, לא משנה. אז קדש, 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 אורחץ, ג' כלים, יש לנו כלי פנימי, באורחץ, קרפס, הנה, קטנות ראשון דתבונה. שלמה, זהו, סיימנו. עכשיו, סיימנו עם זה, מגיד, מגיד ברכת אשר גאלנו. ברכת אשר גאלנו, אני מתחיל תמיד, כל סדר אמרנו פה, כל סדר, כלל שש, כל סדר הוא מתעתה לאלה, פרט לאבא שקדם לסבא. אז מגיד מה זה? מגיד זה יין, אמרנו יין משמח באימה אלה בכל קדושת יומה. אז יפה, מגיד זה ביין, חזק וברוך. אז עכשיו עשיתי חכן, כוס שני זה יהיה בגה. איך אני מתחיל את הבגה? הבגה אני מתחיל אותו, קודם הברכה אני עושה את הבגה, הנה, הבגה פה, זה יהיה קטנות ראשון לתבונה. ובגה פה, השני, בואו ניקח תוש אחר. פה זה יהיה אשר גאלנו, גאלנו, זה במגיד, כן? המגיד, מגיד, גאלנו, אשר גאלנו, נכון? כוס בית, זה קודם הברכה, כי זה קטנות, בסדר? זה קודם הברכה, כי זה קטנות, יפה. זה קודם הברכה, כי זה קטנות, הנה, קטנות, קטנות, קודם הברכה. אחרי ברכת גאלנו, אני עושה את הבגה פה. כל סדר הוא מתעתה לאלה, פרט לאבא שקדם לסבא. מגיד, גאלנו, ברכת גאלנו, גאלנו. נגמר, גמרנו, נכון? חלס. יפה. סגרנו את זה. יפה. זה קודם מלך העולם, זה אחר מלך העולם. סגרנו. עכשיו מה נשאר לנו? עשינו קדש, עשינו רחץ. אחרי עשינו קרפס, עשינו יחץ. מגיד, הנה מגיד. רצינו ד' ו-ו', זה פרטי כוונות כבר. מגיד, רחצה. עכשיו תרחץ כלי פנימי. עוד פעם, הקעה של קי-י', זהו, 20 פעם קי-י', זה הכוונה. רחצה, מוציא מצה. מוציא מצה. במוציא מצה, אני עושה כזה דבר. במגיד, סליחה, במגיד, עוד דבר, במגיד אני עושה גם כן פה בישס. גם פה אני עושה, מביא את המגיד שלו. במגיד יש המשכה גם כן בישס, בבגד הישס. עכשיו, מגיד, זה המגיד. עכשיו, יש לנו מוציא מצא, מוציא מצא, אני במוציא מצא, אני לא ממשיך קודם בישס ואז באבא, אלא כל סדר מתעתה לאלה, פרט לאבא שקדם לסבא, אז הנה מוציא. אני עושה פה מוציא, ממשיך קטנות, קודם הברכה. מוציא. מוציא. מוציא מצא.
הנה, מוציא מצא, יפה. ומצא אני מכוון פה. המוצי אני מכוון פה, מצא אני מכוון פה. אשר קידשנו זה מצא. זה גם כן מצא. בסדר? מצא, יפה, חזק וברוך. ואחרי שאני מכוון את זה, אחרי שאני מכוון מוציא באבא, אני מכוון גם את הקטנויות. הנה, פה מוציא, עוד אחת. זה חכן, דקטנות ראשון די אשס. וממצא אחרי שכיוונתי את אבא, מכוון עוד פה, להמשיך עוד קטנות. זה מצא. בסדר? זה הכוונות, זהו, זה הכל. מצא. גמרנו, סגרנו את זה, יפה. מה נשאר לי? מוציא מצא, מרור. מרור ממתיק דיני לאה. ראינו פה, מרור ממתיק דיני לאה, כלל ארבע. מרור ממתיק דיני לאה, בסדר. ויש לנו כורך גם. מה זה כורך? כורך, מה עושה כורך? כורך פשוט מאוד. כורך ממשיך פה את הדתי, בסדר? הנה, מרור, המרור הוא ממשיך גם כן פה באבא, זה מרור, גם זה במרור, זה כמו הערות כאלה, הם נמשכו גם על ידי המצא, גם על ידי המרור, ופה יש לנו כורך, זה הדתי, כורך, גם פה כורך. זה צריך לראות בבד בבד עם הסידור, מרור כורך, שולחן עורך, עכשיו יש לנו צפון. צפון, מצפינים את החלק הידוע. כן, צפון, ברך. מה זה ברך? יש לנו כוס שלישית. כוס שלישית, אנחנו ממשיכים אותה בימה הילאה. כוס שלישית זה פה. עכשיו תשימו לב, כוס שלישית ורביעית, ממשיכים את שניהם, את החוג, את כל הדעת. גם גבורות, גם חסדים. רק השאלה מה העיקר, מה תפל. אז בקוס שלישית אני ממשיך פה, קוס ג' קוס ג' אמרנו זה ברך. גם פה את הגדלות גם כן בקוס ג' ולפני הקוס ג' אנחנו נראה בברך, נראה קודם הכוונה גם את הקטנות, אבל עיקר הכוונה של הקטנות יהיה בקוס ד'. הדתי פה יהיה קוס ד', למרות שנמשכים בשניהם, רק הדתי יהיה, סליחה, בעלל, יהיה לנו את הקוס ג', בברך האחרון יהיה לנו קוס ד', וקוס ד' עיקרו יהיה המשכת המוחין בגבורות דדעת, בתבונה ובגבורות דדעת. וכמובן גם פה, אנחנו גם בישס, אנחנו חוזרים להמשיך שוב פעם, גם כן בקוס ד', גם כן עוד סוג של הערה. בסדר, זה פחות או יותר האגדה, פחות או יותר האגדה, כמובן שיש פה הרבה מה להעמיק ולהעריך, אבל אני יחזור, וכנגד זה כמובן כל ההמשכות של העמידה, אותו דבר, כמו שאנחנו עושים את העמידה ביום חול, אותו דבר, רק מה השינוי? בדבר אחד, בהמשכת המוחין והלבושים, זה כל השינוי, זהו. לכן בשמע ישראל אתה תראה כל המוחין של השמע של התבונה, כל המוחין, הרי שמע זה בתבונה, נכון? השמע זה יהיה לך בתבונה, וישראל זה בישס, שם תראה את הקטנויות, ישס ממציך לא רק את הקטנויות שלו, גם את הקטנויות של הבא, וזה רק מוחין דאחור, בא המגדה יבוא לך הגר, והם אותו דבר כמו פה, גר וגר וגר וגר, נגמר הסיפור, זה אסמה בקסה כמה קנה. גם בקונה הכל אתה תראה עוד כוונה, לפי השיטות, יש כאלה שסידרו רק את התבונה הזאת, יש כאלה שסידרו את זה ואת זה, יש כאלה שסידרו את שני הקטנויות בתיבת שמע. יש בזה 3-4 שיטות, הרב בניהו מיק חקר בסידר את כל השיטות בהקדמה שלו לסידור תפילה, אני לא אכנס לזה, לא אעריך לזה, אבל רק נחזור רגע, נעשה הרצה שוב פעם שטיפה על כל ההגדה, נראה בהתחלה 7 כללים למשננים בהגדה. 1. מה נשתנה? גדלות ראשון לתבונה, היא באה בכוח קדושת היום. 2. משננים כרפס כפול, קטנות לתבונה. כרפס יש בו גם בקידושים, גם ביין הוא מגיע, וגם הוא מגיע בכרפס עצמו.
מצה מביא הבא, יין משמח בימה, בימה בכל קדושת יומה. אז זה מה שראינו, שהבא בזה מצה, ראינו מוכין של מוציא מצה, והמרור כורך גם כן, ואימה זה יין משמח, גם בינה גם בתבונה. יפה, מרום ממתיק דין אליה, ראינו את זה, רוחץ רחצה המים אחרונים בהקת ג' כלים פעולתה, הסברנו איזה שלוש כלים, כלי פנימי, אמצעי וחיצון, רוחץ כלי פנימי, רחצה, כלי אמצעי, מים אחרונים, כלי חיצון, כל סדר ומיטתה לאלה, פרט לאבא שקדם לסבא במוציא מצה, גדלות וקטנות ראשון זה ישראל סבא ותבונה, שני זה אבא ואמא, והם היסוד כל ההגדה. יפה, ראינו שבגדלויות זה המוחין, זה אסמב, הלבושים זה קסה, קסה, קמה, קנה, בין די אסות, בין די אבא ואמא, ובקטנות ראינו שבקטנות זה מוחין די אלוקים, בקטנות די אסות, בקטנות די אמא, אז אמרנו שזה אקדתם, ואם גל בצד שמאל, אקדתם באקדת בקו ימין, אם גל בצד שמאל, בקו אמצעי זה אקדתם שהם גימטריה עין ה', שהם עיני אותיות של שם מה מלא, עם בשילוב שם אלוקים מלא. בסדר? זה עד כאן סגרנו את זה. יפה, עכשיו נחזור על זה שמות המוחין, נחזור על סדרה הגדה, קדש מגיע לי בכוח קדושת היום, חכן דגדלות ראשון דיישס, חכן דגדלות ראשון דתבונה, ואחרי זה על ידי הקידוש, ברכת הקידוש שבהגדה, אז מגיע חכן דקטנות ראשון דאימה, וחכן דגדלות ראשון דאימה. סיימנו קדש, אורחץ, זה אמרנו כלי פנימי, רחיצה, קרפס, קטנות ראשון דתבונה, יחץ, חוצים את המצה, קרפס הוא יחץ, מגיד, במגיד יש לנו את הבגה דגדלות ראשון דיישס, בגה דגדלות ראשון דתבונה, זה במגיד, זה קודם הברכה, באשר גאה לנו, אנחנו מכוונים את הבגה דקטנות ראשון דאימה, דקטנות שני דאימה, ובגה דגדלות שני דאימה. סגרנו מהלך, אז אמרנו קרדש רוחץ קרפץ יחץ, מגיד, רחצה, כלי אמצעי, מוציא, אנחנו ממשיכים קודם את הבא, הבא קדם לסבא, לישראל סבא, אז מצא אנחנו ממשיכים, במוציא אנחנו ממשיכים חכן ובגה, ובמוציא מצה, ומרור כורך זה יהיה הדתי, אז קודם אנחנו ממשיכים באבא, אחרי זה ממשיכים בישס, ולמעשה מרור כורך שולחן עורך, צפון ברך, צפון מצפינים, ברך יש לנו את הברכה הגימל ודלת, כן? בעלל ובברכה, צפון ברך, הלל נרצה, בנרצה אנחנו עושים זיווג מאוד פשוט, כן? אנחנו עושים זיווג מאוד פשוט, איך? כמו שאנחנו עושים בזיווג של שים שלום, שאנחנו מעלים מי גבורות לשינדל ידוד שדאי ששד שדאי, וממשיכים משינדל ידוד שדאי ששד שדאי את הטיפה, ועושים אותה בזיווגים, בחמישה זיווגים מהלב היום, שהם אחרי חוליות, ממשיכים לזיווג זון, זיווג החלין, זיווג החלין דביה, וכולי, וממשיכים את הטיפה עד שדוחים את החמישה צירופים האחרונים, ובזה האדם זוכה לזכירה, עד אין קץ, לזכור את ימץ איתנו ממצרים, וכי ימץ איתנו ממצרים, מראינו נפלאות, הקדוש ברוך הוא הראינו נפלאות, חיים טובים בעזרת השם, וזכינו בעזרת השם לעבור על כל ההגדה בדרך קצרה, שנזכה בעזרת השם כל שנה לחיים טובים, נזכה בעזרת השם כבר לעלות לבית המקדש ולהקריב את הזבחים, וקורבן הפסח במועדו, אמן כן יהי רצון. היום יום פטירת הגאון הגדול רבנו רבי שלום סאס, שהרבה של מרוקו ורבה של ירושלים, גם השבוע זה הפטירה של מרן הקדוש עליו השלום, נזכיר אותו רק את מרן רבנו יוסף קארו, שמכיוון שהוא נפטר בערב הפסח בי"ג, אז כמעט לא מזכירים אותו, לא עושים לו הילולה, אז מי שלא יכול לעלות על קברו, אז ראוי הוא מרן שהוא באמת הנחיל לנו דרך, סידר לנו את השולחן ערוך, ולא זו בלבד שסידר לנו את השולחן ערוך, שיטתו העמוקה בקבלה לא זכתה לחקירה גדולה, וכמו שכותב מרן החידה, שהוא מצא חמש ידות בכתבי יד משאמר המגיד למרן, חמש ידות בכתובים, והיה לו עוד הרבה גילויים וחזיונות ודברים מופלאים ומופלגים, ובהזדמנות הזאת נעשה את השילוב ונזכיר
שרבי שלום משאש כותב שעיקר השמיכה שלנו, יש מחלוקת בינו לבין הרב עובדיה, מה קדם למי, האם בדק הבית קדם לבית, לשולחן ערוך, או שהוא נכתב אחריו. הרב משאש סוגר בתשובה, אומר שעל כל פנים, בין אם תאמר כך, בין אם תאמר כך, העיקר השמיכה שלנו על מרן, חוץ מ-200 רבנים נשמח וכו', עיקר השמיכה זה על פי מה שאמר לו המגיד, שכל עם ישראל הלכו אחרי הוראות השולחן ערוך. וכיוון שאמר לו, הדגיש דווקא, היה רבי שלום משאש מצוטט את זה הרבה, הדגיש דווקא את השולחן ערוך, אז מלא זה עיקר החידוש שלו, ושם עיקר הכוח שלו, אז מלא גם אנחנו מכריעים גם נגד בדק הבית, כלשון שולחן ערוך וכו'. אי רצון שזכות הצדיקים האלה באמת יעמדו לנו, שנזכה בעזרת השם בקרוב ממש, להקריב קורבן הפסח במועדו. חג שמח.